אז הכרנו את הגוף שעל מנת לתאר את המיקום שלו השתמשנו ב-10 סינוס פאי חלקי 2 כפול T. זה גוף שמבצע תנועה מחזורית בין הערכים פלוס 10 למינוס 10, והתנועה חוזרת על עצמה בצורה מדויקת כל 4 שניות. הגוף מתחיל מהנקודה X שווה ל-0, הולך ל-10, חוזר ל-0, מגיע למינוס 10, ואז שוב ל-0. נרצה להסתכל על המהירות ועל התאוצה של הגוף. בשלב הראשון, נסרטט משיקים לגרף הפונקציה מיקום כתלות בזמן. המשיקים בעצם מבטאים את המהירות של הגוף. אנחנו יכולים לראות שבהתחלה המהירות של הגוף היא מהירות חיובית, כי הגוף מתחיל מהנקודה 0 ומגיע ל-10, כלומר הוא נע בכיוון החיובי ולכן המהירות היא חיובית, אלא שהשיפוע של המשיק הולך ונהיה יותר ויותר קטן. כלומר, המהירות היא חיובית וקטנה. ב-T שווה 1, המהירות היא ממש 0. זה גם הגיוני, כי אחרי שנייה אחת הגוף הגיע לנקודה המקסימלית 10 והוא יחזור אחורה, כלומר הוא יעבור ממהירות חיובית למהירות שלילית, ובמעבר ממהירות חיובית למהירות שלילית חייבים לעבור בדרך דרך המהירות 0. לאחר מכן המהירות הופכת להיות מהירות שלילית. אנחנו יכולים לראות שהמהירות הזו הופכת להיות יותר ויותר שלילית, עד שהגוף מגיע שוב לנקודה 0. לאחר מכן השיפוע עדיין נשאר שלילי, כלומר המהירות היא עדיין שלילית, היות והגוף מתקדם עד לנקודה x שווה למינוס 10, אבל היא הופכת להיות פחות ופחות שלילית, עד שב-t שווה ל-3 שניות, המהירות היא ממש 0. שוב זה הגיוני, כי הגוף הגיע לנקודה x שווה למינוס 10, הוא רוצה לחזור בחזרה. לאחר מכן המהירות היא חיובית, ואנחנו רואים שהשיפוע הופך להיות יותר ויותר חזק, כלומר המהירות הולכת וגדלה. נרצה אז לסרטט את הגרף של המהירות כתלות בזמן. על מנת לעשות את זה נגזור פשוט את הפונקציה של x כפונקציה של t. v שווה ל-dx ל-dt. כאשר אנחנו גוזרים את פונקציית הסינוס, נזכור נגזרת של סינוס היא בעצם קוסינוס, ונכפיל בנגזרת הפנימית, זה אומר נכפיל בפאי חלקי 2. אנחנו מקבלים פאי חלקי 2 כפול 10 כפול קוסינוס, פאי חלקי 2 כפול t. כלומר, המהירות היא בסך הכל 5 פאי קוסינוס פאי חלקי 2 כפול t. נסרטט את המהירות כתלות בזמן. יש לנו כאן פונקציית קוסינוס רגילה, אין כאן פאזה, זה אומר שב-t שווה ל-0 הערך של קוסינוס הוא 1, והאמפליטודה היא לא 1 מינוס 1, אלא פלוס 5 פאי למינוס 5 פאי. יש לנו כאן הכפלה של 5 פאי. V כפונקציה של T, אנחנו מתחילים מהערך המקסימלי של הקוסינוס ב-T שווה ל-0. במקרה שלנו זה 5 פאי, ויורדים ועולים. כלומר, 5 פאי, מינוס 5 פאי. הגוף מתחיל ממהירות חיובית, המהירות החיובית נהיית פחות ופחות חיובית עד שבשנייה אחת המהירות היא ממש 0, אנחנו רואים כאן השיפוע שהוא שיפוע 0, לאחר מכן המהירות שלילית הולכת נהיית יותר ויותר שלילית, עד t שווה ל-2 שניות, לאחר מכן המהירות עדיין שלילית אבל פחות ופחות שלילית, עד t שווה ל-3, ולאחר מכן המהירות הופכת להיות חיובית, יותר ויותר חיובית, עד t שווה ל-4 שניות. גם אם נסתכל על קצב השינוי של המהירות, אנחנו נמצא שבהתחלה קצב השינוי הוא שלילי, לאחר מכן קצב השינוי עדיין שלילי, אבל פחות שלילי, לאחר מכן קצב השינוי הוא חיובי של המהירות, ושוב חיובי. זה אומר שאנחנו נרצה לגזור את המהירות, למצוא את התאוצה ולסרטט אותה. אז A שווה ל-dv ל-dt. נזכור שכאשר אנחנו גוזרים פונקציית קוסינוס, זה מינוס סינוס, ונכפיל בנגזרת הפנימית שהיא פאי חלקי 2. קיבלנו אם כך, פאי חלקי 2 כפול 5 פאי, קוסינוס, סינוס, עם סימן מינוס כמובן, של פאי חלקי 2 כפול t. כלומר, התאוצה היא מינוס 5 חלקי 2, פאי בריבוע, סינוס, פאי חלקי 2 כפול t. נסרטט את הפונקציה של התאוצה.
נשים לב, אנחנו לא מסרטטים סינוס רגיל, אנחנו מסרטטים מינוס סינוס. זה בדיוק כמו סינוס, רק הפוך. מתחילים מהנקודה ה-0, כמו פונקציית סינוס רגילה, אין לנו כאן פאזה, ואנחנו יורדים כלפי מטה במקום לעלות כלפי מעלה. יורדים כלפי מטה ועולים. אנחנו שמים לב שלאחר שנייה התאוצה היא שלילית, היא התחילה שלילית, נהייתה יותר ויותר שלילית, ואחר כך פחות ופחות שלילית, עד הנקודה T שווה ל-2, ומ-2 עד 4, כל הזמן התאוצה היא בעצם תאוצה חיובית, כאשר היא משנה מגמה. וב-4 אנחנו שוב חוזרים לתאוצה 0. הערכים שפונקציית התאוצה נעה בהם, היא נעה בין הערך פלוס 5 פאי בריבוע חלקי 2, למינוס 5 פאי בריבוע חלקי 2.